אהבה שלי, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך כמו שני דגים הצוללים במים עמוקים, כמו ריח יסמין חזק מריחים מכל מרחק. אתה המתוק שלי, כשאתה מחבק אני מתרגשת, הלב דופק חזק מריחים מכל מרחק. וכשאתה אומר לי במילים נוצרים עוד גלים, גלי אהבה גדולים. אתה המתוק שלי, ואתה יודע שאני אוהבת אותך כי אתה מרגיש, ואתה לא צריך לנחש, אתה מתרגש. וברור לכולם שאתה אוהב אותי גם. אני אוהבת אותך, זה חזק, מריחים אהבה מכל מרחק. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים, שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב.
חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב בימים ובלילות, חברי חושב עליי מחשבות טובות, הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב, ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב, ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים, כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח, והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך, ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת,
שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר. החושך אורח, הוא רק בא לבקר. הוא בורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה, במראה רואים מותק של פנים. נס מתנוסס. כתבה ריקי זקן. וכאשר יבוא היום ותאמין בניסים, הם יקרו. תאמין ילד, ניסים קורים, ונס יבוא עד אליך אם אותו תזמין. רק תאמין. כל יום עם האור בשמיים מתכנסים פיות ומלאכים, מפזרים על הקרקע ניסים. האור מגיע מעורר, כשהאור נוגע אי אפשר לישון יותר, צריך לקום, להתעורר, ללכת אל מקום אחר. האור מגיע ונוגע, הנוג ומשחרר, צריך לצאת ולמהר. בחוץ ניצן כבר ער, ומלמעלה ענן מספר, זה נס להתעורר. נס השמש הזורחת ושוקעת במקום אחר, הנס מולך, תאמין. נס יבוא עד אליך, אם אותו תזמין. כמו משאלת לב, אם תזמין, יבוא אליך נס אוהב. רק תאמין, כאשר יבוא היום, תבין את אשר אינך מבין היום, הכל תמון בו, בחלום. אז תחלום כל יום חלומות מתוקים, כי ניסים באים ממרחקים. תאמין בעצמך ונס יבוא עד אליך. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום.
נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת